בערב יום העצמאות האחרון החלטנו לעשות מסיבת חברים, באמת החברים הקרובים, ויש לו מעט, בבית שלנו. אז החלטנו להזמין את חנן דרורי. שמענו שהוא מומחה במוזיקה שנות ה-60, והערב היה פנטסטי. חנן התחבר ישר למערכת, אלוף בזה, ויש לו אינסוף של שירים מטובי הזמרים של שנות ה-60, ה-70, 50. וקליפים, דרך הטלוויזיה. וכמובן שהעיקר זה גם הקליפים על המסך הגדול של הטלוויזיה שלנו, והיה ערב ריקודים למופת. אז הוא סיפר לנו סיפורים על הזמר הזה שעשה את זה, ואיך השיר הזה נולד, ומי שר אותו וכולי וכולי. ואז עברנו להקה את התקליטייה. ולא היה שיר שמישהו ביקש, שלא היה לו בצ'יק את התשובה, והמוזיקה נוגנה וכולנו המשכנו לרקוד. בקיצור, זה היה מסמר הערב. ולגופו של עניין אנחנו ממליצים בחום רב לבקש מחנן, אין ספק שזה מרים מסיבות, מרים אירועים, וכל מי שהיה נוכח מאוד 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 נהנה.